אנחנו שומעים לא מעט את המשפט, נפש בריאה בגוף בריא. עד כמה יש קשר בין התת מודע שלנו לבין מה שאנחנו מיישמים בפועל, ואיך התת מודע עשויה בעצם להשפיע על האכילה שלנו. בוקר טוב לקרן שטרנפלד, שלום לך. היי. והיום אנחנו מדברים על דבר יותר רוחני ולא פיזי, מה שאנחנו רגילים בדרך כלל. תספרי, מה זה התפילות הרוחניות האלה? אוקיי, אז שפת האור מגיעה מהשמנים של בני המאיה, ממקסיקו. וואו, מה זה מפחיד? כן. תורה עתיקה מאוד, ידע עתיק מאוד, שהגיע למערב עם אישה מדהימה שקוראים לה סטאר פואנטס, שהיא הביאה לנו את הפורמט. ובעצם השמנים האלה הבינו, גילו, היה להם ידע קוסמי מאוד מאוד גדול ואסטרונומי והמון שטחים. שהכל זה צורה, בבריאה הזאת הכל יש צורה ותדרים. תדר של כמו סאונד. מה שנכון. של אור. כן. והאור הזה מתגלם בעינינו בתור צבע. ובעצם החניכה הזאת של הצורות והצבעים יכולה ליצור מערכים אנרגטיים, שזה בעצם תפילה ברטט מאוד מאוד גבוה, לכל נושא שהוא, לכל בריאה של מציאות. תני דוגמה כלשהי, כי... אז אנחנו בתוכנית על דיאטות. אוקיי. אז בעצם... על תזונה בריאה. בדיוק, כי גם המאסטרית שלנו אומרת דיאט. זה לא המילה הבריאה לומר את זה. אז בעצם הכל זה מערכות יחסים. אז אם מישהי יש לה, או מישהו, מערכת יחסים עם אוכל שהיא רוצה לשנות, בעצם הגריד, המערך האנרגטי הזה, ישים צורות וצבעים, שבעצם אני יודעת את המשמעות של זה, את החניכה הזאת, ויכולה לבנות מערך אנרגטי מתאים, שבעצם זה תהליך שעוקף את המיינד. ונכנס אני. לאנרגיה, לאני שלי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אז מכינים גריד שזה צורות וצבעים? בדיוק, ממש ככה. יש גריד של 7 צורות, יש גריד של 49 צורות וצבעים, שזה לכל נושא שהוא, כל אתגר, כל בעיה, כל רצון, פרויקט של 49 צורות, זה זמן הבריאה, ויש גריד של 144, שזה... צורות וצבעים. 144 זה כל המימדים של הנשמה. בעצם. זאת אומרת, בן אדם צריך לראות את זה, או יש לו איזה מילים שהוא צריך להגיד, כמו מנטרות? לא, ממש לא. ברגע שהגריד נעשה, רק לאפשר, הגריד בעצם יושב על התודעה של הבן אדם. הוא נעשה על ידי תוכנה עם צורות וצבעים, שכל צורה וצבע ביחד יש לה משמעות. זאת אומרת, לכל אדם מכינים גריד שונה? כן. זה גריד למעשה כל אדם כבר יש לו גריד. כן, צריכים להתאים אותם. כל אחד יש את הגריד שלו עם הצורות שלו, מה שאני מהדהדת לעולם הוא כבר קיים. אם אני רוצה לשנות רמת תודעה, אני רוצה לפתוח את האפשרויות בחיים, אני רוצה לברוא משהו חדש, אני צריכה את הגריד המתאים לזה. ואפשר לעשות כמה גרידים בנושאים שונים. אוקיי, עכשיו אני רוצה להבין. נעשה גריד שמהדהדת עם עצמי ומשנה משהו בתוכי, מה אני עושה איתו? אני מסתכלת עליו כמה פעמים ביום, מה זה? את יכולה להדפיס אותו ובאמת לשים אותו באיזה מקום ככה שהוא בעל ערך עבורך, קוראים לזה אלתר, מקום של תפילה, או מקום של... אלתר, ברור, ברוסית קוראים לזה אלתר בכנסייה, נכון? נעים בבית, או מקום שככה יושבים שם ומתכנסים. למעשה, הגריד... צריכה להסתכל עליו. לא. למעשה, הגריד יושב על ההילה שלך, על השדה האנרגטי שלך. ופשוט התהליכים קורים אורגניים מתוך החיים, תפגשי בהתייחסות אחרת לנושא. פתאום הזדמנות תיקרא בדרך שלך. אז אם אנחנו נעביר את זה לדברים קצת יותר פיזיים בסופו של דבר, של איך אני אוכלת ואיך אני מתייחסת לאוכל, אז זה גריד מיוחד? כן. גריד למשל, אני עשיתי מספר פעמים גרידים כאלו, שבעצם משנה גם ברמה הרגשית, הרבה פעמים אוכל זה ממקום רגשי, אנחנו מתייחסים אליו. נכון. וגם ברמה הרגשית, גם ברמה שהבן אדם פשוט לא רוצה לאכול מתוק יותר, או רוצה לאכול פתאום, מדהים. הרבה יותר קשוב למה הגוף שלו צריך. למה שהגוף שלו צריך באמת. קודם כל זה נורא מעניין מה שמספר, זה סוג, אני מאוד מאמינה באנרגטיות שלנו, שאנחנו עוד לא יודעים אותה, אבל ברור שיש שם הרבה מאוד סוגי אנרגיה שעוד לא
לא פיתחנו אותם. אז תמיד אני אומרת, זה כמו שפעם, אם לפני 300 שנה היו אומרים, הנה, יש לנו מפסק, ואז יהיה לנו חשמל, הוא היה חושב שאני מכשפה, והיה שורף אותי, וזה אנרגיה וכו'. אבל מה שאת מדברת זה סוג אחר של התייחסות לעניין האנרגטי, ואני ממש מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה רבה.